חברים, זוכרים אותי? זה אני אורי. אורי אביגדור. היום אין מפורסם, כלומר אני המפורסם. והיום אין משימה. אבל אתם זוכרים שרק בשישי ובשבת אין משימה. והיום גם אין משימה. איזה כיף. נו, היום אתם צריכים להקשיב קצת. היום אנחנו עושים את כל האמת על אני מצורי. אז מה אני מצורי? בדקתי בוויקיפדיה, לא היה כתוב שם כלום. רק משהו שקשור לערך הזה, אני מצליח. וכל מיני שמות של מפורסמים שקוראים להם אורי. אורי איזה רוביץ', אורי חזקיה, אורי... אורי אביגדור, אורי... וכתור ארון. אורי קרוס. אוקיי, אז אני מצורי. זה משהו מיוחד לילדים, אבל הנה ילדים שזו הייתה בעצם תרופה בשנות ה-50, כן, אני מצורי. בתקופה של גידי גוב, של עוזי חיטמן, יגאל בשן, שכל מיני מפורסמים בני 70 נולדו. אבל למה? אז בשנות ה-30, כן, מתי שיורם גאון, רובי רובן ריבלין, גילן מגור, אריק איינשטיין נולדו, כן, אז בשנות ה-30 היה מחלה בשם איזי. לא מבין, איך זמר נותן שם של מחלה? טוב, הוא נולד נראה לי ב-1980. אז אמר איזי, אבל איזי זה גם הייתה מחלה בשנות ה-30. אז עשו לעשות תרופה, והאיש הראשון בעולם שחלה בה, זה היה מישהו בשם אורי. למה? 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 עכשיו אני נבעל שאני אורי. אני רוצה להחליף שם. לא, כאילו זה מלחיץ. בן אדם ראשון שחלה במחלה, והשם שלו זה השם שלי. זה מלחיץ, אבל... וזה כן. אני הכי מפורסם בעולם. אבל... עוד מעט יש לי זום. אבל, מה זה אני מצורי? מה זה אני מס? הייתה תוכנית אנימציה בשם דרדסים, שהיה שם פרק אחד עם החלה, ושיהיה טוב, אז אני מצורי. אז אתם יודעים שגם אני מצורי, יש דוקטור כזה. טוב, ביי, יש זום.